לא יודע מה יש כאן בצוות, אבל יש כאן משהו שיודע למשוך את הנערים מאוד למעלה, ומאוד לחזק אותם ולגרום להם להתמיד ולהאמין בעצמם, שזה הכי חשוב גם לחיים. זה כיף שקשה, וגם זה טוב שקשה, כי אם לא קשה לך, אז אתה לא משתפר. נדב היה ילד שלא בדיוק אהב ספורט. היה משחק כדורגל עם חברים בהפסקה בבית ספר, אף פעם לא היה מהמצטיינים. ניסינו לקחת אותו לכמה פגישות בחוגי כדורגל, הוא לא שרד את זה. הוא ראה את הנינג'ה בטלוויזיה, והתלהב מהתוכנית. אמרתי להם שזו תוכנית מדהימה, שמראה בדיוק איך אנשים הגיעו ממצב שהם לא כל כך ספורטאים ולא אוהבים ספורט, ואיך הספורט עושה להם טוב, ואיך מגשימים מטרות, וכמה זה עושה טוב לחיים בכלל, כל עניין הספורט. בהתחלה היה מגיע פעם בשבוע, פעמיים בשבוע, וגם כזה לא בהתלהבות יתרה, נחמד, סבבה. אני נדב משולמי, בן 10, מתאמן בנינג'ה כבר 4 שנים. האימונים גם כיף, גם קשה. היה לו מאוד מאוד קשה עם כל התרגילים פה במכשירים, והיו לו תקופות שהוא ניסה גם להתחרות, והוא לא הצליח בשום דבר, והוא היה די מיואש. אני חושב שאימוני הספורט, המשמעת שהוא מקבל, האמונה העצמית, העידוד הזה להצליח יותר ויותר במשהו שהוא באמת אוהב, זה הכי חשוב לחיים. אני גם מרגיש שהרבה יותר התחזקתי. הוא כל פעם מתקדם, ועוד מבחן ועוד מבחן, והוא מצליח, וגם קייטנה הוא עשה כאן. הילד מגיע לנינג'ה כל יום 3-4 שעות, זה פשוט לא להאמין שאני אומר את זה. זה הבית השני שלו, הוא בהפסקות לא חוזר הביתה, הוא הולך לפול הקניון, אוכל מקדונלדס, חוזר לפה עוד הפעם. גם הכרתי מלא חברים חדשים. נדב גם פגש כאן הרבה חברים חדשים מעבר לבית ספר, שזה גם נורא חשוב וזה גם נורא עוזר לו. הוא לא מוותר והוא נהנה, ואני שומע ממנו משפטים מקדמים על ההישגיות, ואם לא הצלחתי לא נורא, אז בפעם הבאה אני אנסה יותר חזק. מה אומר על הילד? לפני איזה חצי שנה ביקש שאני אקנה לו מתח לביתה. הוא היה עולה על כיסא, בקושי עושה מתח אחד, בקושי. היום הוא כבר עושה, בכל יום הוא קם וקופץ על המתח ועושה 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 בלי הפסקה, והיום הוא כבר עושה 10 ברצף, והוא עושה את זה לפני השינה ואיכשהו הוא קם, וכל הזמן הוא על המתח. לדעתי חוגים ספורטיביים הם מאוד מאוד חשובים לחיים, מבחינת איך להתקדם ולהשיג את המטרות שלך בחיים. הביטחון שלי עלה גם, ואני נראה גם יותר טוב מאז שהתחלתי את הנינג'ה, ובאמת הנינג'ה עזר לי מאוד בחיים, הרבה יותר כיף לי. חוויה מדהימה, מלמדת, מחזקת, מעלה לו את הביטחון העצמי, הוא מאוד אוהב לבוא לכאן, וכיף לי שהוא בא לכאן ומוותר על הרבה דברים אחרים למען ההשתתפות שלו בנינג'ה והחיזוק העצמי שלו.